השבוע נפל דבר בשמי הפוליטיקה הישראלית. בשלישי בחצות אמור היה לפקוע המנדט של בנימין נתניהו להרכבת קואליציה, והתהייה בדרך לגונג של חצות הייתה איזה שפן הוא ישלוף מהכובע שיציל אותו ברגע האחרון. הדבר המדהים שקרה הוא שלא קרה כלום. הלכנו לישון עם נתניהו והתעוררנו עם בנט לפיד, בזמן שעושה רושם שהפוליטיקה הישראלית כולה חיה על החוק הבלתי כתוב שלא משנה מי חוגג בלילה, אנחנו בסוף מתעוררים נתניהו. אנחנו נוכל לראות את תוצאות הבחירות לראשות הממשלה על פי מדגם ערוץ אחד. אנחנו רואים שהשוויון עדיין בעינו אין הכרעה, והפער בין פרס לנתניהו הצטמצם לכדי 1% ו2%. במאי 96 נולדה האגדה על הקוסם הפוליטי בנימין נתניהו. זה שיודע לשלוף שפנים, זה שמנצח כשהסיכויים נגדו, וגם כשהסיכויים בעדו. כשמולו שמעון פרס, או כשמולו בוז'י הרצוג. חברות וחברים יקרים, כנגד כל הסיכויים, כנגד כל הסיכויים, השגנו ניצחון גדול לליכוד. הוא מנצח גם כשציפי לבני ב-2009 עוקפת אותו בעמודת המנדטים. ציפי לבני בהישג מעל בנימין נתניהו, אבל גוש הימין זוכה ל-63 מנדטים לעומת הגוש שמובילה השרה ציפי לבני, יתרון לגוש הימין, וזה אומר שבסופו של דבר מי שיכריע, אנחנו הולכים כנראה למצב של תסבוכת פוליטית. כן, קדימה הייתה איום משמעותי וגדול על הליכוד. אלא שמהנקודה ההיא, ב-2009, כשקדימה זכתה ב-28 מנדטים, נתניהו עשה הכל כדי להחליש אותה, לפלג אותה, להעלים אותה. צעד אחר צעד, זה קרה. בין היתר באמצעות שפנים, הבטחות ושקרים. בליכוד הפוליטית יש הרבה מילים. בשותפות הפוליטית יש הרבה מעשים. אנחנו הולכים לקראת מעשים גדולים. ראש הממשלה ואנוכי החלטנו לשים את זה מאחורינו. אנחנו מסתכלים לעתיד. מילים יפות ללא כיסוי. נתניהו לא הסכים לחוק הגיוס ששאול מופז ניסה לקדם, ואחרי חודשיים מופז חזר לאופוזיציה. עבור קדימה, הסיבוב הקצרצר הזה אצל נתניהו היה המסמר האחרון בארון הקבורה של המפלגה. וזו שיטה של נתניהו. לחבק חזק שותפים פוליטיים עד ששומעים את הקנק. אנחנו יוצאים היום לעצמאות. המהלך הזה הוא לא קל. אני לא הערכתי שאגיע לכך, אבל הגענו, וזאת העת לעשות מעשה. זה מ-2011. עוד לפני מופז, כשבעבודה דרשו מברק לפרק את ממשלת נתניהו, נתניהו וברק פירקו את העבודה. בדיוק כפי שכמעט עשור אחר כך, נתניהו יפרק את כחול לבן. אלו אינם ימים רגילים, והם מחייבים החלטות לא רגילות. לכן, כפי שאמרתי, בכוונתי לבחון ולקדם בכל דרך אפשרית הקמת ממשלת חירום לאומית. שוב נתניהו מסתער על האלטרנטיבה השלטונית שמולו, ושוב הוא פשוט מפרק אותה. קוסם. על התרגיל ההוא של נתניהו כבר לא צריך להכביר מילים, על הטריקים והשטיקים, על האופן שבו נתניהו הוליך שולל את בני גנץ, ובמידה רבה את הציבור. הרי אם תוצאות הבחירות הובילו לממשלת רוטציה, ונתניהו לא מקיים את הרוטציה, אז נתניהו לא מקיים את תוצאות הבחירות. וזה... זה כבר היה טריק ושטיק אחד יותר מדי. אני מפנה בדיוק בתאריך שאמרנו בחצי חצי, מתי שנחליט שם חצי חצי, אני מפנה את זה בצורה הכי ברורה, לא יהיו טריקים ולא יהיו שטיקים. אז מה קרה כאן? קחו את הפרת ההבטחה הפומבית הזו, בשילוב יריבים פוליטיים כמו בנט וסער שמכירים את נתניהו היטב, יחד עם בני גנץ, שזה אתה נכווה ממנו, ופוליטיקאי כמו בצלס מודריץ' שאשכרה עומד במילתו. ותמצאו את בנימין נתניהו בלי אף שפן אחד לרפואה, שאפשר לשלוף רגע לפני חצות עם פקיעת המנדט.
זה קורה אחרי שהוא לא הצליח לקדם את חוק הבחירה הישירה, לא הצליח לקבוע את הרכב הוועדה המסדרת, נכשל במינוי שר משפטים נוח מבחינתו, והכשיר עבור יריביו הפוליטיים את שיתוף הפעולה עם המפלגות הערביות. הקוסם פתאום עושה טעויות. שהוא צריך לקרב אליו את בנט ולנעול אותו בבלוק שלו, איך שהוא עושה בדיוק את ההפך. תאוות השררה שלו, הרצון להיות, אתה יודע, לפעמים אני חושב, אולי ניתן לו סוף שבוע בבלפור שיהיה שם, וכבר ימצא את הרצון הזה, את התאווה הזאת. תאוות השררה, הרצון להיות, אין אדם בישראל שלא יודע שנתניהו מדבר כאן על עצמו. וכשתאוות השררה הזו בוערת בו, הקוסם הפוליטי הגדול, נטול השפנים, כבר לא יודע מה לעשות. אז הוא יורה לכל הכיוונים, ולעיתים פוגע על עצמו ברגל. ככה זה כשהקסם נגמר.